בשנים האחרונות, במקביל לישיבות ההסדר הדתיות, קמו בישראל ישיבות חילוניות שמחנכות מאות צעירים לפני הגיוס לצה"ל, אבל בעוד שבוגרי ישיבת ההסדר משרתים שירות מקוצר, בוגרי הישיבות החילוניות משרתים שירות מלא. מה ההיגיון בזה? ערן ברוך, מנכ"ל וראש הישיבה החילונית בינה, שלום. שלום. אני גם מעריך את זה שאתה בא אלינו משירות מילואים, בעיצומו. כן, זה לא תוכנן. לא ידעתי כמה ישיבות חילוניות יש? אנחנו הקמנו ישיבה חילונית בתל אביב לפני 7 שנים, ולפני 1.5 שנה הוקמה ישיבה חילונית נוספת בעין כרם בירושלים. כמה בוגרים יש מדי שנה משתי הישיבות האלה בערך? בערך 200 בשנה. הם מקבלים איזושהי הטבה? לא. כשהקמנו את הישיבה, ניסינו להיות ישיבת שילוב. ישיבות ההסדר, יש ביניהם ישיבות, רוב הישיבות משרתים 1 ו4 שנים. לא עושים שירות צבאי מלא, מלבד ישיבה אחת של הקיבוץ הדתי במעלה גלבוע, שמשרתים שירות מלא. שאפנו להיות כישיבה הזאת, אבל ועד ישיבות ההסדר המליץ לשר הביטחון לא לאשר אותנו כישיבה, כי ישיבת בינה היא לא על פי רוח ישראל סבא, כך לשון הפנייה. אני לא מצליח להבין, מה יוצא לחבר'ה שבאים ללמוד אצלך בישיבה, מה העניין הזה? לא יוצא שום דבר מבחינה חומרית, כי זה מעניין אותם. כשאנחנו מדברים על שוויון בנטל, אנחנו מדברים על שוויון בנטל של שירות, אבל אנחנו גם מדברים על שוויון בנטל של התורה. את זה אנחנו שוכחים. והבוגרים שלכם הם דתיים או חילוניים? לא. התלמידים והתלמידות בישיבות החילוניות הם לא דתיים אורתודוקסים. אני לא יודע, אתה יודע, המושג חילוני, מסורתי, יהודי, אנחנו לא שואלים אף אחד במי הוא מאמין או לא מאמין. אנשים באים ללמוד כי זה מעניין אותם. והם עושים כאילו מסלול של תיכון רגיל רק עם... לא, הם מסיימים תיכון ובאים אלינו, לומדים שנה לפני הצבא, ולומדים שנה אחרי הצבא, וחלק מהחבר'ה שלנו גם נמצאים בשירות נחל, ואז הם מגיעים ללמוד אצלנו בתקופה האזרחית של הנחל. זאת אומרת, מה שאתה מנסה להסביר לזה שלציונות הדתית יש מונופול על ישיבות ההסדר, הם לא נותנים לשום גוף מבחוץ להיכנס. אמת. וכשפגשנו במסדרון, אני הלכתי עם דוב אלבו, עם קיצור, 2 מורים אצלנו בישיבה, לבקש את האישור מוועד ישיבות ההסדר, 5 רבנים של היהדות הדתית-לאומית, שלא אישרו אותנו, ואמרתי, הרי אין לכם הפסד בעניין הזה. כאילו, אנחנו בסך הכל רוצים ללמוד תורה, זה לא הכשרה לרבנות, אנחנו בכלל, אין פה תעודה, אין פה שום דבר. אבל אני חושב שזה א', משום רצון להחזיק מונופול, וב', מתוך העניין הזה, שהסיפור הזה של ישיבות ההסדר הוא לא שוויון בנטל. כאילו, ההוצאת אוויר בחודשים האחרונים בעניין הזה מסתירה עובדה נורא קשה. מסלול ישיבות ההסדר הוא 5 שנים. 5 שנים שהמדינה מממנת. מה זה מממנת? מממנת את התקופה שהחבר'ה האלה נמצאים בתקופת הלימודים לפני הצבא, מממנת את התקופה שהם נמצאים בצבא. הם מקבלים כסף? הישיבה מקבלת כסף בזמן שתלמידי הישיבה נמצאים בצבא. ואצלכם אין מימון בכלל? אין לפני, אין בזמן הצבא ואין אחרי. אנחנו לא מקבלים כסף עבור הישיבה שלנו. ישיבת הסדר מקבלת כסף מהמדינה עבור התלמידים בזמן שהם לומדים אצלה ובזמן שהם בצבא. כאילו הם מקבלים משכורת צבאית בשירות צבאי מלא ועדיין מקבלים כסף על זה. זאת אומרת, הפער הוא עצום. ואני חושב שחלק מהסיבה שלא אישרו את בינה כישיבת הסדר, הוא בניסיון לטייח ולא לדבר על הסיפור הזה. אין פה שוויון לא בנטל הצבאי, ובוודאי שאין פה שוויון בנטל של התורה. בואו נקרא בהזדמנות החגיגית הזו, כשאני הכי מעוצבן, את התגובה של איגוד ישיבות ההסדר. על פי חוק, איגוד ישיבות ההסדר הוא הגוף שממליץ בפני שר הביטחון על ישיבות הסדר חדשות. האיגוד רואה בחיוב כל לימוד תורה, אך אינו יכול להמליץ על בינה כישיבת הסדר, מהטעם הפשוט שהיא איננה ישיבה. האיגוד הודיע לבינה ולמשרד הביטחון כי אין מניעה מצידו שהצבא יעשה איתם הסדר אחר לגבי הגיוס. מה זאת אומרת איננה ישיבה? את זה צריך לשאול אותם. אנחנו עמדנו בכל הקריטריונים. יש קריטריונים לישיבה? יש קריטריונים לשעות לימודים מסוימות ולכמות המשתתפים. עמדנו בזה. כשאומרים לך שאתה לא ישיבה על פי רוח ישראל סבא, אתה יודע, סבא שלי או סבתא שלי היו יהודים טובים, אני לא יודע מה זה רוח ישראל סבא. ואני, אגב, המועמד עכשיו לרבנות ראשית, הרב סתיו, היה חלק מאותם 5 נחמדים שלא אישרו לנו ללמוד. זאת אומרת, מעבר לנחמדות, יש פה ניסיון לשמור מונופול מאוד מאוד חזק. אני לא צריך להגיד לך כמה מאות מיליוני שקלים אני ואתה משלמים מכספי המיסים שלנו עבור אנשים שילמדו תורה. עכשיו, אתה פוגש פה יהודי שלא מזלזל בזה. אני מסתכל על לימוד תורה בצורה מאוד רצינית, ואני רוצה שהחבר'ה החילונים גם ילמדו תורה. אבל אני רוצה שיהיה שוויון. חבר'ה שלי משרתים 3 שנים,
כן? שירות מלא, הבנות משרתות ואתם שנתיים. לא מקבלים גרוש. לא מקבלים גרוש, וגם אנחנו רוצים שיממנו את האפשרות שלנו ללמוד תורה, זה גם מגיע לנו. לא, כנראה שלא. אז זהו שלא, כמו שאומרים. טוב, הצלחת להרגיז, אבל לא באשמתך. תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה, נקבל בשורות טובות. הלוואי, תודה. במשך כל ימות השנה, אגודת עמי בבאר שבע משמשת בית חם לעשרות אנשים עם פיגור שכלי הזקוקים לדיור